10:50, והם ממשיכים לענות אותי עם כל הדברים שתיארתי, זמזום וחריטות בתוך המוח, ככה כואב, דקירות חדות בעונה הימנית, בעונה השמאלית, ופה מאחורה, כאבים חזקים. לקחתי כבר איזה 3 כדור אפטלגין, תכף אני אקח עוד איזה 3. השעה 10:50, הם עושים לי זמזום במוח, ומונעים ממני שינה, ובזמן שאני משתמש בטלפון, הם מבצעים במוח של ניסויים פוגעניים בכפייה, עם איזה חרה שהם מפעילים פה מאחורי האוזניים, וזה עושה זמזום חזק, וזה מחובר אל העיניים, הפליצות האלה, ופה גירויים. כל הזמן גירויים של איזה קרינה, משהו שמגרד בכף היד, כף יד ימין, ובפי הטבעת, ודקירות באיברי הגוף להנעתם, בשתי הבוענים של הרגליים, באצבע האמצעית של רגל ימין, בשתי הברכיים, בפי הטבעת, ובגב בצד ימין למעלה, כל פעם שהמגנט זז, ימח שמה ושם זכרם, אני לא מעוניין להשתמש בטלפון, אני לא מעוניין לעשות כלום, אני רק רוצה לישון, לישון אני רוצה, ומונים ממני לישון החזירים האלה, וגם אני לא מתעורר באופן טבעי, הם כל הזמן מהירים אותי, בתוך 4 שעות ופחות, ולפעמים גם בתוך 20 דקות, עם זמזום עוצמתי בתוך המוח, מכת חשמל בתוך המוח, אני לא מתעורר באופן טבעי, ככה הם עושים מאז שנת 2016 ועד היום, כבר 6.5 שנים להנעתם, בהמשך לכל מה שסיפרתי.